בואו נעשה עסק עם אייל פז, הפודקאסט שבו נבין איך אפשר לעזור לעסק שלכם לצמוח טוב יותר, מהר יותר ובטוח יותר. נדבר על אנשים, עסקים, פיננסים ומה שביניהם. שלום לכם וברוכים הבאים לפודקאסט שלי, בואו נעשה עסק עם אייל פז. היום נדבר על ההשפעות של הפיחות שקורה בחודשים האחרונים ולקראת הפיחות הממשיך ומתקדם איך בעלי עסקים, יבואנים וגם בעלי עסקים אחרים כיצד הם צריכים להיערך לפיחות שקורה אנחנו מקליטים את הפרק הזה במהלך חודש פברואר כשבעצם נגיד בנק ישראל מצד אחד העלה את הריבית בעוד חצי אחוז והיום ריבית בנק ישראל עומדת על 4.25 אחוזים, הפריים עולה 5.75 אחוזים, ומבחינת הפיחות גם הדולר וגם היורו, האירו, רק בשבוע-שבועיים האחרונים עלו בין 7 ל-8 אחוזים. ועל הרקע הזה בואו נדבר בעצם על האירועים, כיצד זה משפיע על אותם יבואנים שעומדים לרכוש עוד סחורה מהספקים שלהם בחו"ל. מצד אחד, מי שקונה סחורה מספקים בחו"ל, לא משנה אם זה באירו או בדולר, חשוף כל הזמן לשינויים בשער המטבע, לעליות וגם לירידות. אז בירידות אין בעיה. החוכמה היא כשהמטבע מתחזק והשקל המקומי יש לו, נוצר פיחות והוא נחלש, המשמעות היא שלכל יבואן המחירים מבחינתו עולים. השאלה הגדולה, אם הוא מוכר את הסחורה הזאתי לספקים מבחינתו לבעלי עסקים אחרים האם הוא, יוכל, האם הוא יוכל לגלגל את זה הלאה את העלות הגדולה הזאת דבר שני בהנחה שיש לו כסף בחשבון העו"ש או בקופות שקליות מה הוא יעשה כיצד נערכים לפיחות והדבר האחרון אנחנו נמצאים בעולם של אינפלציה הולכת ועולה בטח בעולם שבאזור בין 8% ל-10% בישראל בשנה האחרונה היה בשנת 22 האינפלציה הייתה 5.2% וב-12 חודשים האחרונים היא כבר 5.4% ועל הרקע הזה צריך לדעת שאנחנו מדברים על האטה בפעילות העסקית בישראל. בנוסף לזה יש uh, תהליכים שקורים בחודשיים האחרונים מאז שנבחרה הממשלה חדשה ומנסה להעביר uh, חוקים uh, בתחום המשפטי יש uh, גורמים שמתנגדים לתהליך הזה ולא משנה מה הדעה הפוליטית uh, בעד או נגד אני לא נכנס uh, לדיון הזה בצד העסקי זה גורם שמשפיע מאוד גם על החוסר יציבות השלטונית בישראל דבר שבסופו של דבר גורם לזה שיש uh, המשך של החלשות השקל ועלייה במחירים, בהתחזקות של הדולר והאירו. הדבר האחרון, המציאות הזאת גורמת למוסדים ישראליים ומוסדים בינלאומיים להוציא כספים מישראל ולעבור להשקעות במדינות אחרות. אז מה צריך לעשות אדם שיש לו עסק והוא יבואן, אדם שרוצה להתמודד מול הפיחות? אני רוצה לחלק את התשובות uh, למספר חלקים. החלק הראשון זה הכסף הקיים בחשבון העו"ש או בכספים שהם כספים שנמצאים בקופות או בקרנות שקליות. צריך לבחון האם אנחנו צריכים באמת את כל הכסף הזה בכסף uh, שקלי, ובמידה ולא האם אנחנו יכולים להעביר אותו או להמיר אותו לכסף uh, למטבע זר באופן ישיר, או לקנות uh, קופות uh, או קרנות שהן כספיות אבל הן צמודות למטבע זר, לש... ליורו, לדולר או לסל מטבעות. זה בגזרה הזאת של להגן על הכספים הקיימים בחשבונות העסקיים של החברה. הדבר השני הוא העניין של איך נערכים לכל אותן הוצאות. אנחנו היום במהלך פברואר, יש עוד שנה שלמה וצריך לדעת כיצד צריכים להיערך לאותן הוצאות חברה שקונה בכמה מיליונים, כמה עשרות מיליונים, כמה מאות מיליונים, קונה סחורה בחו"ל. מבחינתה אנחנו מדברים על זה שהפער הזה, שהערכות מדברות, פורסם אתמול, שהציפיות הן שאם היום שער הדולר הוא באזור 3.6 משהו, 3.65 אולי כבר בינתיים עלה במהלך היום, ושער היורו 3.89, וגם זה אני מניח שעלה במהלך היום. הציפייה היא שהמספרים יגיעו לאזור הארבעה שקלים, ולפחות ול, לדולר, ואני אישית מעריך שלתקופה הקצרה העלייה תהיה בין, וזה לא עלייה של שמונה עשרה אחוז, אני אישית מעריך שהעלייה תהיה גבוהה יותר, לפחות לתקופה הקצרה של השבועות או החודשיים או השלושה הקרובים, אנחנו מקליטים את זה במהלך פברואר, והמשמעות היא שאני מעריך שזה יהיה בין חמישה עשר לעשרים אחוז. כשאנחנו מדברים על יבוא של כמה מיליוני שקלים בשנה, אני כבר לא מדבר על עשרות מיליונים ומאות מיליונים, אנחנו חייבים להגן על עצמנו. איך מגינים על עצמנו? יש כמה פתרונות, וכל אחד יבדוק מה הפתרון או סך הפתרונות שמתאימים לו. פתרון ראשון זה העניין שאנחנו יכולים לסכם עם אותו ספק שלנו מחו"ל, על קנייה גדולה יותר, משמעותית, וככה אנחנו יכולים... לממן אותה כבר עכשיו ולסגור את הפינה של העליית שער המטבע שלא תפגע. זה אופציה אחת. כמובן שזה מבחינה תזרימית צריך לראות איך אנחנו מסתדרים אם זה מבחינת הלוואות ייבוא ואם זה מבחינת כספים אחרים שאנחנו צריכים לרתק לטובת העניין ולבדוק עלות מול תועלת. הדבר השני אנחנו צריכים לבדוק את ההגנה של הכסף. אנחנו יכולים להגן מבחינת גידור של הסיכון ולרכוש ביטוח שחלקו אפשר לרכוש בבנקים, חלקו בגופים חוץ-בנקאיים ויש עוד אופציות שאנחנו יכולים להגן על העלויות שיהיו לנו ונקבע את הסכום של העלייה הזאת. נניח שאנחנו צופים שתהיה עלייה של 10, 12, 15 אחוז, כל אחד מה שהוא חושב ועל הרקע הזה אנחנו יכולים לקנות ביטוח שעליה לנו כמה אחוזים מופחתים מזה ואת הפער הזה אנחנו יכולים לנצל בשני פרמטרים. אפשרות אחת היא כשנרצה למכור את הסחורה לחלק מהלקוחות שידרשו הנחה, נוכל לתת להם הנחה כי אנחנו גידרנו את הסיכון. ואופציה השנייה, לאלה שלא יבקשו הנחה או שנוכל למכור במחיר שאנחנו קנינו את זה, או מחיר יקר יותר, נוכל להרוויח כסף שיעזור לנו להתמודד עם קשיים אחרים שאנחנו צופים בשנה הקרובה, שנה של האטה. אופציה נוספת שאנחנו יכולים לעשות מבחינת הפעילות שלנו זה שאנחנו יכולים להצמיד את החוזים אם אנחנו מוכרים לבעלי עסקים, אנחנו יכולים לעסקים אחרים, בי-טו-בי, אנחנו יכולים להצמיד את החוזים שלנו ולצטט אותם ביורו או בדולר. המשמעות היא שברגע שאתה כותב את הסכום באופן דולרי או באופן של יורו, ברגע שיש את המתבצעת, הפעולה של הקנייה וצריך לשלם, התשלום מתבצע לפי שער המטבע הזר באותו יום וככה אנחנו בעצם לא חשופים לשינויים בשער המטבע. מי שחשוף הוא הלקוח שלנו. דבר נוסף זה שאנחנו יכולים מראש אה, לבוא ללקוחות קיימים שלנו שאנחנו יודעים שקנו מאיתנו בשנים האחרונות, בשנה האחרונה, ואנחנו יודעים מה צפי הקניות שהם קנו מאיתנו, מה הם קנו מאיתנו, אז אנחנו יודעים מה הסדר גודל שהם עתידים לקנות מאיתנו בשנה הקרובה ולעשות איתם בעצם רכישה מרוכזת כבר עכשיו ועל ידי זה להבטיח להם את המחיר, דבר שלא יזיק להם במידה ויהיה פיחות ובוודאות שיהיה פיחות משמעותי, הוא ימשיך ויגדל בחודשים הקרובים מאוד הצמודים אלינו. דבר נוסף, אנחנו יכולים לבדוק על הסכם שאנחנו יכולים לעשות על קנייה מול לקוחות גדולים שהתהליך שאנחנו נעשה את זה איתם נוכל לקבל הנחה אה, משמעותית זה תמיד נכון בכל שנה אבל בטח ובטח בשנה כזאת שאם נקנה בנפח גדול נוכל לייצר הנחה משמעותית אה, על זה שרכשנו בנפח גדול ועל הרקע הזה נוכל אה, לייצר את ההפחתה של העלות אה, של ה.. מבחינת העלות שהפיחות אה, אה, מסכן אותנו. אני חייב לציין שיש כמה דברים שאנחנו צריכים להסתכל עליהם בהסתכלות רחבה וכל אחד ייקח את זה למקום שהוא חושב שזה מתאים בעסק שלו. הדבר הראשון, לישראל יש שער דולרים מבחינת יתרות מטבע חוץ, קרוב ל-200 מיליארד דולר. המשמעות היא שנגיד בנק ישראל, שעל בסיס קבוע היה קונה דולרים יכול מאוד להיות שבטווח מסוים ירצה לאזן את הפיחות והוא יחיל, יתחיל למכור דולרים. אני לא יודע מתי הוא יעשה את זה ואם הוא יעשה את זה ובאיזה עוצמה, אבל בוודאי שהוא לא יעשה את זה במיידי, אלא ייתן לזה קצת לקרוא. ולכן על הרקע הזה זה משהו שיכול אולי למתן את זה, אבל זה לא בטווח הקצר. הדבר השני מבחינה פוליטית, נגיד בנק ישראל, ולא משנה מה השם שלו, כרגע זה אמיר ירון, אבל זה לא משנה לענייננו, תמיד נגיד בנק ישראל מבחינת השלטון בישראל הוא נמצא מעל הרשויות, זה המשמעות היא שהממשלה, ולא חשוב איזה ממשלה, לא יכולה לקבוע לו באיך לנהל את הצעד התקציבי מבחינתו ואת מחיר הכסף. והאם גם למכור דולרים או לא. על הרקע הזה, הנגיד הוא עצמאי והוא יחליט בעצמו, חלק מזה זה קשור למערכות הפוליטיות של מה שקורה במדינה, ליציבות השלטונית וגם לאינפלציה הדוהרת שיש בארץ. הדבר האחרון, נגיד בנק ישראל הספציפי הזה נמצא בשנה האחרונה שלו. אמיר ירון אמור eh, לסיים את תפקידו בדצמבר 23 ולכן אם במצב רגיל הוא לא חושש משום דבר כי הוא עצמאי בטח ובטח בשנה האחרונה שלו יש לו eh, ביטחון עצמי מלא לעשות את הפעולות שהוא רוצה והוא לא צריך להיות מוטרד ממה יגידו ולכן זה גם חלק מהשיקולים שאנחנו צריכים להיערך בעיניי בוודאות לתהליך של פיחות בחודשים הקרובים מאוד אפילו בשבועות הקרובים מאוד eh, שקורים עכשיו אחרון חביב זה האירועים שהם לא פוליטיים, הם אירועים ביטחוניים. אם נדבר על אירוע ביטחוני גדול, זה העניין של המלחמה בין רוסיה לאוקראינה, מלחמה שנמשכת כבר שנה ואנחנו לא רואים את הפתרון, דבר שבוודאות יגרום בסוף לפוטין, נשיא רוסיה, להשפיע על פעולה צבאית חזקה יותר אולי באוקראינה, לעשות אולי פעולה אלימה יותר. אם יש אפשרות עוד לעשות פעולות אלימות יותר מעבר למה שהוא עושה היום. והדבר השני זה אירוע ביטחוני ישראלי, גם עם שתי הגזרות הצפונית והדרומית הקרובות לנו, וגם עם ההיערכות של איראן, להיערכות לפצצה גרעינית, פורסם אתמול שאיראן כבר יש לה 84% העשרה של האורניום, כמה אחוזים בודדים והיא כבר מגיעה לפצצה, ולכן אנחנו צריכים להיערך למצב של לחימה, או אירוע צבאי משמעותי בין ישראל או אולי, אולי גם מדינות אחרות נגד איראן או איראן שתבצע תקיפות אם באמצעותה או באמצעות הפרוקסי שלה בצפון ובדרום שלנו ולכן זה גם חלק מהתהליכים שיכולים להשפיע על הפיחות של השקל ואנחנו צריכים כבעלי עסקים להיערך לעניין הזה לא לחכות, לוודא את זה כבר עכשיו ובשורה התחתונה ככל שנטפל בזה במיידי ונערך לזה, נוכל להקטין את הסיכון שהפיחות מבחינתנו מהווה איום מהותי על העסקים שהם מייצרים יבוא או קונים מצרכנים אה, של יבוא. לסיכום, נדבר על העניין של הפיחות, כיצד הוא משפיע על האינפלציה. בוודאי שהאינפלציה שהאינפ... תושפע אה, מאוד מהפיחות כי ככל שהשקל אה, ייחלש ואנחנו קונים מוצרים בחו"ל, יש דברים שאין בארץ. דלק אין בארץ, אם אנחנו כדוגמה, אז מחיר הדלק יגדל. אם מחיר הדלק יגדל, כי בעצם דלק לוקחים אותו, מחשבים אותו לפי החמישה ימים האחרונים בחודש, המחיר הממוצע של הדלק, ובהתאם לזה קובעים את השאר לחודש שהבא, ואז אם המחיר של הדלק יגדל, ממילא, וזה רק דוגמה אחת, זה ישפיע באופן מהותי על היצרנים שמשתמשים בדלק כגורם ייצור. לתוך התהליך של האינפלציה והנה זה מזין את עצמו. ככה שהאינפלציה היא לא רק על נדל"ן ועל זה שיש ביקוש או ירידה בביקוש, אלא האינפלציה היא גם על ידה, תגדל בגלל העניין של הפיחות. לכן כל הדברים האלה מביאים אותי לבקש מכל אחד מבעלי העסקים, גם אם הוא לא יבואן בעצמו, אבל בטח ובטח אם הוא יבואן, להיערך לפיחות שכבר קרה ועומד להתעצם בזמן הקרוב. אני רוצה להודות לכולם ולאחל לכולנו הצלחה ובריאות טובה. יום טוב.